והיום אנחנו נפתח את הקובץ השני, אז בואו קודם כל קצת נדגום ממנו. אז מוזמנים לפתוח ספר משלי פרק י', ומה ש... גם הקובץ ב' אנחנו נלמד בשני שיעורים, אולי שלושה. הוא ארוך מאוד, הוא בעצם הקובץ הארוך בספר משלי, הוא גם מה שנראה לכולנו ספר משלי. אתם תראו רצף של פתגמים, לקרוא את כולו פסוק פסוק אין מצב. קהלת, אמרתי את זה, ובכל זאת שכנעתם אותי וקראנו, אין מצב, אנחנו לא נעשה את זה. בסדר, לא באתי להרדים אתכם, וגם לא רק לפרש הבנת הנקרא. ננסה בהתבוננות שלנו לקובץ ב' בספר משלי, כמו שסיפרתי לכם, לנסות לתפוס משהו עקרוני על הקובץ, על המקום שלו בתנך. אתם תראו, נעשה היום משהו בסגנון אחד, בפעם הבא משהו בסגנון אחר, בואו נראה. אבל רק כדי לדגום, פרק י'. משלי שלמה. בסדר, כותרת חדשה. בן חכם ישמח אב, ובן כסיל תוגת אמו. בסדר? כלומר, הבן החכם ישמח את אבא, והבן הכסיל, אמא שלו, ביגון. לא יועילו אוצרות רשע, וצדקה תציל ממוות. מה הקשר בשני הפסוקים? אין. יפה. זו התשובה. אין. מה הקשר? לא צריך להיות קשר. לא ירעיב אדוני נפש צדיק, והבת רשעים יהדוף, כלומר אלוהים לא יריב את הצדיק, והאסון של הרשעים הוא יגרום לאסון לרשעים, כן, כאילו יהדוף את הרשעים לאסון שלהם, או יגן על הצדיק מפני אסון של רשעים. הלאה. מה הקשר? אין קשר. מה זה קשור? אתה אומר, בפסוק הקודם יש רשע וצדק, אז אולי זה הגמול של הצדיק. בסדר, עבדת יפה עם האצבע, סבבה, אני לא אומר שלא. אבל זה בטח לא הקריאה הפשוטה. הלאה. פסוק ד'. רש עושה כף רמייה. ויד חרוצים תעשיר. כלומר, מי שמתנהל בעולם ברמאות, יוצא עני. לעומת זאת, מי שהוא חרוץ, יוצא עשיר. מדליק. אוגר בקיץ בן משכיל, נרדם בקציר בן מביש. פה אתם יכולים להגיד שזה כן קשור גם לפסוק הקודם. כי מה הנושא שלנו בפסוק שקראנו עכשיו, פסוק ה? הצרצר מול הנמלה. נכון, אוגר בקיץ בן משכיל, הוא לא מתעצל, הוא חרוץ, ולכן הוא עובד ואוגר כמו נמלה. לעומת זאת, נרדם בקציר בן מביש. בן מביש, עצלן, נרדם ואין תבועה. ברכות לראש צדיק, ופי רשעים יחסה חמאס, כלומר חמאס יחסה פי רשעים. בסדר, אז יש פה צדיק ורשע, יש פה טוב ורע. אבל זה כל פסוק הוא אחר. מה זה? אולי זה גם קשור לפרנסה, אולי. זכר צדיק לברכה, ושם רשעים מרכב, אז מפה הפסוק, תכירו. טוב, הבנתם, חכם לב ייקח מצוות, לעומת זאת, אביל שפתיים ילוות. ילוות זה יעקם, לא, כלומר יזלזל, לא ייקח מצוות. הולך בתום ילך בטח, לעומת זאת, ומעקש דרכיו, יוודע. כלומר, מי שהולך בדרכים הכלכלות, יוודע. יוודע פה זה, שוב, זה אסון. הוא יפגוש אסון. קורץ עין ייתן עצבת, ואביל שפתיים ילוות. כלומר, יש את האנשים האלה שקורצים, שמעקמים את השפתיים, תיזהרו מהם. לעומת זאת, מקור חיים פי צדיק. ולעומתו שוב, ופי רשעים יחסי חמאס. כמו שפה משחק שהולך וחוזר. שנאה תעורר מדנים, לעומת זאת, על כל פשעים, תחסי אהבה. וככה הקובץ ימשיך. פסוק, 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 פסוק. עכשיו, אפשר במבט על לזהות נושאים חוזרים, כמו צדיק מול רשע, כמו חרוץ מול עצלן, כמו סחר... אז יש פה איזה משהו בקובץ. זאת אומרת, אפשר להגיד, למרות שהוא בנוי מהמון המון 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 הגדים, בסופו של דבר אפשר לראות פה את הנושאים. עכשיו, תנסו רגע לומר משהו על הנושאים האלה. מה, מאיזה מרחב הם מגיעים? מה... שוב, כאן, ההתנהגות האנושית, אתם יודעים, זה לא החינוך של הילד להינצל משמשון, זה המרחבי החיים שאנחנו מסתובבים בהם, בעבודה, בלימודים, ביחס עם השכנים, במפגש עם בני אדם, כלומר, זה החיים. אוקיי. אז זה, ככה אנחנו התחלנו את הקובץ. מה שנעשה עכשיו, אני מחלק לכם דף שהכנתי, ממש הכנתי בשבילכם, מה שנקרא, שיטען טענות עקרוניות על הקובץ, וכל פעם אני אדגים דרך פסוקים מהקובץ. זה יהיה אחד הדרכים שלנו להשתלט על הקובץ הארוך הזה. אז תחלקו, תתמקדו בינתיים בעמוד הראשון.
אני שוב מזכיר, כי אני שוכח, מי שרוצה שנשלח לו במייל את הדפים, שידבר איתי, לא יודע, מי שרואה את הסרטונים ורוצה את הדפים, שימצא דרך לכתוב לי מייל, אני אשלח לו. אוקיי, אז תחפשו את משלי קובץ ב', לימוד ראשון. בסדר, לימוד הראשון של קובץ ב', פתחתי בכמה אמירות, כלומר בשתי פסקאות על הקובץ עצמו, כדי שנזכר למה אנחנו נכנסים. קובץ ב', על פי, אתם זוכרים, קראנו את זה החוקי גרינץ. מכיל את הפרקים י' עד כף ב' פסוק ת' ז', וזה אמרתי הקובץ הארוך של הספר. בראש הקובץ בא כתובת קצרה משלי שלמה, אם זה פתחנו, שלא כקובץ הראשון, הניתן בסגנון של נאומי הזרות ותוכחות, אתם זוכרים, לילדים, עם האישה המפתה, עם כל זה, מהווה קובץ זה, אוסף של משלים פתגמים בודדים. כמעט ללא קשר בין פתגם לפתגם, אלא אם כן, אתם עושים איזה פלפול פרשני, שבסדר, הוא יכול להיות. מספר הפתגמים גם הוא 375, אמרתי לכם שזה ממש משעשע, שמישהו ספר, ולא רק שהוא ספר, אלא הוא גילה שבגימטריה שלמה. שזה יפה, אם הדבר מכוון או לא קשה לדעת. מה? זה מה שאמרתי, כן. כל פתגם בא כרגיל בשני חרוזים מקבילים, אתם ראיתם כבר מהשישה פסוקים שקראנו, זה אחד הסגנונות הכי קלאסיים בעולם התנ"ך, התקבולת. בפרקים י' ט"ו החרוזים ניגודיים, כמו שכבר ראיתי לכם, המחצית השנייה מביאה רעיון מנוגד למחצית הראשונה, צדיק מול רשע, עצלן מול חרוץ, ואילו בפרקים הבאים החרוזים הם סינונימים, כלומר הם מקבילים, נרדפים. הלשון קצרה בתכלית, וכל פתגם יהיה 7-8 מילים. בסדר, זה החוקר גרינץ. אם אתם רוצים מישהו קדום יותר, אז זה המאירי. המאירי כבר שם לב לזה, אז הבאתי לכם גם את הפירוש של המאירי לתחילת הקובץ. ואיננו הולך על סדר דברים, על סדר דברים נמשכים, כלומר נאומים, בפרשיות כראשון, אבל כולו פסוקים מפורדים. אין בהם התקשרות והרכבה זה עם זה, רק הרכבת שכנות. הנה, זו הפסוק הזה, ליד הפסוק הזה, ויכול להיות שמדי פעם זה מעלה לנו איזה רעיון של קשר ביניהם. לבד ממעט שהתקשרו קצת פסוקים זה עם זה, לפי הנגלה, מייעד באמונת גמול ועונש. מה טוב, מה רע? מתי תרוויחו, מתי תפסידו? הערת קצתם בהנהגה מדינית, ואנחנו נראה אמירות על הנהגה מדינית, על המלך, משפט, דברים שכאלה, וקצתם בעניינים תוריים. מה זה עניינים תוריים? כן, אבל בעירת אלוהים. שהקדוש ברוך הוא ישורבב פה ושם לפסוקים. יש שפסוק יורה על שני עניינים, שזה הניגוד, שבח למשובח והפך להפך, ויש שכל פסוק נמשך על עניין אחד, מה אמרנו? פסוק נרדף. ויש מאות פסוקים מתערבבים, שיורה על שני דברים וממין השבח, ובהפך זה ששניהם ממין הגנות. אז זה ממש שתי הגדרות, שתי פסקאות קצרות מאוד, שיכניס אותנו לאווירה של קובץ ב'. עכשיו מה שאני רוצה שנעשה זה כמו שאמרתי לכם, אני ליקטתי פה 1, 2, 3, 4, 5, חשבתי על 7 עקרונות שאפשר להתבונן על קובץ ב' ובואו ננסה לדון בהם. עיקרון ראשון, כן, אתם רואים, לקט טענות עקרוניות על התחלים והרעיוניות. אמנם הקובץ עשוי פתגמים פתגמים, אך ניתן לשים לב לפסוקים דומים הפותחים את הפרשיות, או סמוך להם, בואו נראה. אז פרק י' פסוק א', קראנו משלי שלמה בן חכם משמח אב ובן כסיל תוגת אמו. מתי הפתיחה באה לפי תנ"ך קוראים לפחות? בן חכם מוסר אב ולץ. נכון, פרק י' ג' פסוק א', בן חכם מוסר אב ולץ לא שמע גערה. אחר כך יש לנו את זה בתתו וקף, תדפדפו. שוב, מי שיש לו קוראים זה יותר בולט פשוט. בן חכם משמח אב וכסיל אדם בוזה אמו. פרק כף פסוק י' ז', זה לא חלוקה מסורתית? מה? זה לא חלוקה מסורתית של... לא, לא, פרק י' זן פסוק כפי, סליחה. מה? האינטרים האלה שיש... כן. זה חלוקה מסורתית שיש במגיעות כאילו? כן. סליחה, סליחה, פרק י' זן פסוק כפי. לא נביא לכסי... טעות. דפדף לי, דפדף לי. מישהו? כן, כן. כעס לפרק י' זן פסוק כפי. כעס לאביו בן כסיל וממר ליולדתו, כלומר עושה מר ביולדתו, ופרק י' ת' פסוק י' ג' הבות לאביו בן כסיל ודלף תורד מדייני אישה. אוקיי, בסדר, אז יש פה איזה מין, בכל זאת נכנסים פה הילדים, כן, אבל לא כמו הקובץ הראשון, ממש חינוך שמדבר לילד, אלא איזו אמירה כללית על הבן המוצלח, והבן הפחות מוצלח. טוב, הלאה, העיקרון השני שרציתי להניח לפניכם,
הפתגמים היו נפוצים בחוגי המורים החכמים. עכשיו, כי אני אגיד לכם מאיפה בא לי הרעיון. מאיפה זה הפתגמים האלה? כאילו, מה, מי עיצב אותם? מי חשב עליהם? למי הם היו רלוונטיים? אז נדמה לי שנכון להגיד. עכשיו, מה, אתם יודעים מה עלה לי בראש? לא יודע מי מכם זוכר שהייתם בטוח ביסודי, בטח בכיתות הנמוכות. מה היה לכם בכיתה? לא היה לכם כל מיני פתגמים כאלה תלויים על הקיר? זה יכול להיות ואהבת לך כמוך, תפילה בלי כוונה כגוף בלי נשמה, אני יודע מה. גם בכיתה יהודה היה. מעולה. בקיצור, לא יודע מה, אפשר לחשוב על זה. בסדר, אפשר לחשוב על מין משהו שכזה, כל מיני פתגמים שהם חלק ממערך החינוך. ואפשר ששימשו חומר לימודי בבתי החינוך לסופרים ולפקידים. אני מזכיר לכם שבימי התנ"ך אין לנו עדויות על בתי ספר כמו שאנחנו מכירים היום. ואפילו לא בתי המדרש שאנחנו מכירים מתקופת חז"ל. מצד שני, יש לנו עדויות על מוסדות חינוך, כמו למשל, מי היו, תנו לי דוגמה למוסד חינוכי שיש לנו בתנ"ך. יפה מאוד, בני הנביאים, נכון? זה למשל מוסד, נראה לי זה מוסד. זה מוסד חינוכי, אבל הוא מוסד מאוד מאוד אקסקלוסיבי. זה לא בית ספר שכולם לומדים בו, אלא חבורה מיוחדת, בני הנביאים. עוד מוסד שקיים בתנ"ך, זה המוסד של הפקידים. היום הייתי קורא לזה דיפלומטים, בית ספר לדיפלומטיה. תנו לי דוגמה לדמויות כאלה בתנ"ך, שיכול להיות שעברו בבית ספר לדיפלומטיה. נראה. תנסו לחשוב. מה זה? מה זה? כל המשפחה. נכון, כל משפחת שפן. אתה מדבר על ימי סוף בית ראשון. אחי קם בן שפן, שפן עצמו, שפן הסופר, אחי קם בן שפן, גדליה בן אחי קם בן שפן. כלומר, יש פה איזה חבורה, משפחה שלמה, שהיא משפחת הפקידות של ממלכת יהודה של סוף בית ראשון. אז זה למשל דוגמה מאוד מאוד יפה. עוד דוגמה, תחשבו על דניאל. אתם זוכרים את הסיפור על דניאל? שהם הילדים שלו. נכון? מה הסיפור? אתם לא יכולים לפתוח, אפשר להגיד בעל פה. מה זה? כן, אבל מה זה דניאל? נבוכדנצר מגיע אחרי שהוא משתלט על כל האזור ומגלה מירושלים חבורה מאוד קטנה, את יהויקים הוא הורג בדרך, אבל הוא לוקח ילדים מזרע ישראל. עכשיו, מה זה ילדים מזרע ישראל? הוא לוקח את החבר'ה מהמשפחות הנבחרות של יהודה, ומה הוא רוצה לעשות להם? שיהיו השגרירים. יפה, ללמד אותם שפת כסדים. למה? שיהיו השגרירים. הרי הוא לא רוצה שיהיה מלוכה בירושלים, כי מלוכה זה דבר שמורד בו, אבל הוא כן רוצה שתהיה פקידות, ונקרא לזה נציב. בסדר, נציב בריטי, אז נציב בבלי. ודניאל וחבריו היו אמורים ללמוד לדבר הזה, כשהיה חורבן בסוף, ואז זה לא קרה בפועל. אבל אנחנו יכולים לדמיין סופרים, נכון? המושג הזה מופיע בתנ"ך. זהו, אז בואו אני רוצה קצת להוכיח לכם את זה. תראו את פרק כ"ב, פסוק ו'. בסדר, שוב, אז עברתי על הקובץ ואמרתי, איזה פסוקים יכולים לתת את האווירה הזאת? אז פרק כ"ב פסוק ו', לא תתפלאו כמובן לראות אותו, כן, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין, לא אסור ממנה. כלומר שוב, זה פסוק שהוא בוודאי ניצא בטח בחוויה החינוכית שלנו, רק שנייה, 10 שניות של פשט, מה זה חנוך לנער על פי דרכו, איך אנחנו מבינים את זה במערכת החינוך שלנו? כל אחד, נכון, עכשיו זה נראה לכם תלוש, אבל בתור אחד שמעורה עמוק עמוק בעולם החינוכי שקיים היום, רגע, שנייה, זה הפשט. אבל העולם החינוכי היום ממש אימץ את מה שמלמלתם פה. או, בדיוק, עכשיו, כאילו, מה יכולות המקורות של זה? אז אדמו"ר מפיאסצ'נה, כמובן. אבל תדעו לכם, זה לא רק אדמו"ר מפיאסצ'נה, זה גם הגר"א. הפירוש של הגר"א, אני הייתי בשוק, הגר"א מפרש, מה זה על פי דרכו, על פי מזלו? על פי האופי שלו. רגע, האם אתם מכירים את המושג של אינטליגנציות מרובות? פעם יצא לכם להתקל במושג הזה? החל מאמצע שנות ה-80. מפסיקים לדבר על המושג של IQ, או רק IQ, ומדברים על EQ, חלקנו טובים באינטליגנציה חזותית, חלקנו טובים באינטליגנציה מרחבית. אני זוכר, השיעורים הראשונים שאני למדתי בהוראה, זה היה לנסות להכין שיעורים שונים לילדים שונים. רגע, זה אשכרה פרשת שבוע. נתנו לנו על פרק ב' בספר שמות, הולדת משה, משה בתיבה. אתם עכשיו נכנסים לכיתה בבית ספר יסודי, הסיפור זה משה בתיבה, אבל אתם יודעים שיש לכם בכיתה ילד שיש לו אינטליגנציה חזותית, הוא רואה טוב, איזה שיעור תתכננו לו, יש ילד שמיעתי, יש ילד מרחבי, בסדר, זה ממש, יש ילד באינטליגנציה אנושית, בין אישית, תוך אישית, זה באמת מרתק, לנסות להכין שיעורים שונים, כי אנחנו באמת אנשים שונים. החל משנות ה-90 ומעלה כבר מדברים על SQ, אינטליגנציה של ה...
סושל, סול, של הנשמה. כן, סול. שזה ממש יפה, כלומר, אין מה לעשות, אתם יודעים את זה על עצמכם, שבינינו יושבים אנשים שהם יותר רגישים למושגים רוחניים, וזה לא קשור דתיים, לא דתיים, זה לא קשור. ילדים למשל הם מאוד מאוד טובים, וזה קצת נהרס לנו. אז זה הפירוש שאני חושב שאנחנו אימצנו במערכת החינוך, וזה יפה. הפשט הוא כמובן כמו פי הבאר, מה זה פי הבאר? שפת הבאר. אז חנוך לנער על פי דרכו הכוונה, תפוס אותו על ההתחלה. זה גם כאילו התחלת הבאר, כאילו זה כן מושגים דומים, אבל... לא, זה מה שאני רוצה להגיד. לא, שעל פי דרכו... לא, על פי דרכו זה האופי, זה פעם... או, על פי דרכו, על פי הרעיונה בשפת דרכו, בתחילת דרכו, תפוס אותו. אז זה ממש משפט שיכול להיות בתוך בית ספר, אני יכול לדמיין אותו, נמצא בבית ספר. עוד פתגמים שקשורים לזה, בואו נמצא חזרות. עכשיו גם חזרות יכול להעיד שרוצים ללמד פה שוב ושוב ושוב, אז בואו תפתחו איתי בבקשה. ממש בואו נעקוב אחרי מה שכתבתי, זה מאוד פשוט. פרק י' פסוקים תדבב תזיין, בואו תקראו איתי. הון עשיר קריית עוזו, בסדר? פרק י' פסוקים תדבב עד י' ח'. הון עשיר קריית עוזו, מחיתת דלים רישם. כלומר, מי שעשיר ביתו ומבצרו. לעומת זאת, אדם עני שבור, הבית שלו, החיים שלו שבורים. פעולת צדיק לחיים, תבואת רשע לחטאת. כן, הפעולה, העבודה שהצדיק עושה מובילה לחיים, לעומת זאת הרשע, חטא. אולי זה עבודה בשדה, כן. אורח לחיים שומר מוסר, לעומת זאת ועוזב תוכחת, מטעה. כלומר, מי ששומר מוסר הולך באורח ישר בחיים, מי שעוזב את המוסר טועה. מכסה שנאה שפתי שקר, הוא מוצא דיבה אוקסין. אז הנה קובץ אחד. פרק י' פסוק ט' ו', זה בגלל, מקביל, סליחה, לפרק י' ח' פסוק י' א'. כלומר, כאילו הפסוק חוזר לעצמה. זה, סליחה. זה בסך הכל מה שרציתי להראות לכם. שזה קובץ שיש בו פסוקים שחוזרים על עצמם. ממש, אז סליחה. איזה פסוק י' ח'? אז פרק י' ח' פסוק י' א'. כן, אני כאילו פתאום התבלבלתי איך כתבתי את זה. הון עשיר קריית עוזו וחכומה נשגבה במסקיתו. אז זה כאילו פסוק דומה שחוזר על אותו רעיון. פרק י' פסוק ב' שכבר קראנו עם פרק י' א' פסוק ד'. תומת ישרים תנחם וסלף בוגדים ישדם. חוץ מזה רשמתי לכם שניכרת יותר הפנייה לאנשים מבוגרים ולא לילדים הפתאים. ולכן זה אומר לי שאנחנו פה בית ספר לאנשים ברמה יותר. כלומר, אנחנו לא מדברים פה על חינוך לילד שמתפתה, אלא למשהו שאמור לעבור תהליך חינוכי. טוב, זה עיקרון שני, נחמד, מתחמם. עיקרון שלישי, שהוא חשוב מאוד, על פי הרוב הפתגמים נאמרים בגוף שלישי ולא בפנייה ישירה, שזה קלאסי. תשבו למשל איך נפתח הקובץ הראשון, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. איך נפתח הקובץ השני? בן חכם ישמח אב ובן כסיל תוגת אלמו. שני הפסוקים עוסקים באבא ואמא וביחס של הילדים, אבל פה זה הוראה ישירה ופה זה משהו אחר. מה זה המשהו האחר? ומי שעוקב איתי הגעתי להיגד הרביעי, שהוא ההיגד המרכזי. שאני מתאר עצמי שכבר עלה לכם בראש. הפתגם מנוסח כחיווי. מה זאת אומרת? ככה זה. קחו אפילו את הפסוקים המעטים שקראנו. הצהרה, הכרזה, תיאור, צילום המציאות הרגעית. תחשבו למשל על הפסוק של בין הבן העשיר, הבן החרוץ לעומת הבן המביש. אני יכול לדמיין איך הפתגם הזה נוצר. איך הוא נוצר? מישהו הלך בשדה, מצד ימין ראה נער חרוץ וזה, מצד שמאל ראה נער, עלה לו רעיון, עלה לו פתגם. אוקיי? רוב הפתגמים שקראנו הם כאלה. הפתגם מנוסח כחיווי, הצהרה, הכרזה או תיאור, מה שאני קורא צילום המציאות הרגעית על ידי חכם חד עין, או סיכום של התבוננות ממושכת על ידי אדם עתיר ניסיון חיים. ניסוח זה משווה לעיסוק אופי אובייקטיבי. ככה זה העולם, הנה צילמתי לכם את העולם. והלקח הנלמד הוא עקיף. הפסוק לא יהיה, חבר'ה, אל תהיו עצלנים. אלא, אני מצלם לכם תמונה של אדם, של ילד חרוץ וילד עצלן. רגע, שנייה. לא כל המשפטים נוקטים עמדה מוסרית. כלומר, מצד אחד מאוד ברור לנו שספר משלי וגם הפסוקים האלה עוסקים בחינוך למוסר, אבל כבר בפסוקים שקראנו. מה מוסרי למשל בפסוק,
על, על, על הבית היציב, הנה, הון עשיר, פרק י' פסוק תדבב, הון עשיר קריית עוזו, מחיטת דלים רישם. תגידו לי מה מוסרי בזה. אני מצלם תמונה, אני רואה את החבר'ה שגרים בסביון, וסבבה להם, ואני רואה את החבר'ה שגרים בצריפים דלוחים, והחיים שלהם קשים. מה למדתם מזה? להיות עשיר, נכון? מה עושים עם פסוקים כאלה? מאלה פסוקים שמזכירים את אלוהים שעוד רגע נראה זה ברור. מאלה פסוקים שקוראים במפורש לתכונה טובה מול תכונה רעה זה ברור. אבל מה עושים עם פסוקים כאלה? אולי זה חיזוק למשפטים האחרים. אולי מה? זה חיזוק למשפטים האחרים, כאילו תהיה חרוץ. ואז אתה אומר, בוא, אנחנו מספרים פה סיפור שלם, אתה צריך בעצם להשלים פה את הסיפור. איך אתה תגיע למצב שיהיה לך בית יציב ותהיה מבסוט מהחיים, יהיה לך כסף. איך יהיה לך כסף? אתה תקבל בירושה, סתם. אתה תעבוד, נכון? ויהיה לך כסף. אז זה כנראה לא היה תלוי בבית ספר. השירים טוב להם, עניים רע. אז לכן אני לא יודע על כל הפסוקים. אני לא יודע, כן, חינוך. תדעו לכם, אני לא יודע מי... תדעים שאחד הביקורות הגדולות על עולם החינוך היום הוא, אני אגיד את זה בצורה מעצבנת, שמאוד מעצבנת אותי, שאתם יודעים מצוין שירים של ביאליק בעל פה, אבל אתם לא יודעים לפתוח חשבון בנק, או להתנהל בבורסה. גם ביאליק לא. גם ביאליק לא יודעים, אוקיי. אז לא כל המשפטים נוקטים עמדה מוסרית או מובאים כבעלי פאתוס מוסרי, אלא מציגים אמת על החיים, והם בעלי צביון ניטרלי ולא שיפוטי. נכון, אני לא אומר, השיר שגר בבית הזה הוא בטח מה, לא, יש השיר שחי בבית יציב, יש אני שחי, ועכשיו תעשו עם זה מה שאתם רוצים. ועל השומע להפיק את הלקח, אביא לכם פה שתי דוגמאות נחמדות, תראו את פרק י' פסוק ד', הנה אין מה לעשות, אני פשוט מלקט פסוקים, כן? פרק י' פסוק ד', מה אתם עושים עם הפסוק? הון יוסיף רעים רבים, ודל מרעהו ייפרד. תסבירו רגע את הפסוק. מי שיש לו כסף, יש לו חברים, לעומת זאת מישהו עני, אין לו חברים. עכשיו, מה זה? זה צילום של מציאות. נכון? אין פה, אני לא אומר... שזה שיש לו כסף הוא צדיק, וזה שאין לו כסף, אני לא, אני פשוט מצלם פה תמונה חברתית קלאסית. איזה לקח אפשר ללמוד מזה? תשאף גבוה. אפשר, נכון, ואז אני אגיד תשאף גבוה, ואתה גם תהיה עשיר, וגם יהיו לך חברים. לעומת זאת, אם אתה תזלזל בעצמך ותהיה עני, אז גם את החברות אתה תפסיד, כן. יש לו משהו יפה בפשטות, לעומת קהלת, שם הוא היה יכול להגיד משפטים כאלה, ואז שנייה אחר כך יגיד, אבל אוף, מה זה משנה בכלל? פה כזה מאוד פשוט. היי, נהדר, עוד רגע, איזה נהדר, טוב שזה, נכון, עכשיו, ברור לי שחלקכם, גם אני קצת עצבני מכל מיני משפטים כאלה. מה זאת אומרת? כאילו, מה, הרי, מי שיש לו הרבה כסף, יש לו חברים, לא בטוח שזה מציאות חברתית שאני רוצה לתמוך בה. ומי שאין לו כסף, אין לו חברים, כאילו, כל החינוך המוסרי שלי אומר בדיוק הפוך. אבל אתה רוצה את זה. מה זה רוצה את זה במובן של חמדה, של כאילו... לא, במובן של... תראה את החיים הטובים. נו, אז זה אמרתי. אז זה, בשביל זה אני צריך את התנ"ך? כלומר, אני צריך... אז אני לא יודע, או שאני שוב אני אראה את זה בהקשר הגדול של, תשמע, אם אתה תחיה כמו שצריך, אז באמת למה לא? ואני מזכיר לכם שהנאיביות של ספר משלי הוא סבבה לטובים ודפוק לרעים. נקודה. איוב זה לא ככה, קהלת זה לא ככה, ספר משלי, אני מאוד מתחבר למה שאמרת. זה נאיבי. לא, זה מאוד נאיבי. לא, זה נאיבי, זה מסתכל. עכשיו, אני אמרתי לכם פעם, אני אחזור לזה 1,000 פעם. אחרי שהבנתי את ההבדל בין קהלת ואיוב לבין משלי, ואמרתי לכם, אני רוצה לחזור לעיקרון. שאלתי את עצמי, מה יותר זורם לי בחיים? ולהפתעתי הרבה גיליתי שקהלת ואיוב. כאילו, ואני גם בטוח שאתם, תבדקו את עצמכם, שאתם מסתובבים בעולם, ונתקלים עם איזה משהו, האוטומט שלנו זה להגיד, אנחנו כבר יודעים, צדיק ורע, לא רשע וטוב, לא, אנחנו בדיוק גם יודעים להסביר איך. וכאילו, איבדתי, אני אומר על עצמי, גם אולי עליכם, איבדתי משהו מהנאיבי, ולכן אני קורא לזה נאיביות. ומאז, מה שקרה, א', אני מנסה לחזק בעצמי את מה שאני קראתי לכם פעם, התמימות השנייה, אבל גם להיות מבסוט כל פעם שזה מצליח, שבאמת טוב לטובים ורע לרעים. זה הרגיל, אבל זה הבנתי. זה מה? זה לא חוכמה, זה לא חוכמה להגיד. אז אני שואל אותך, באמת אני שואל אותך, אם אתה ככה מסתובב, אם לא היית חושב על זה יותר מדי עכשיו, האם לא היית מסתובב בעולם עם כבר המבט של קהלת? זה שצדיק ורע לו, בסדר? או רשע וטוב לו, שובר את העולם שלך? לא, כי אנחנו שם. אבל
אבל זה עדיין הדברים החריגים שאני צריך להתייחס אליהם. אבל אני שואל אותך שוב, האם זה נקרא, אני שואל אותך, האם זה נקרא חריג? זה בדיוק על זה אני מדבר, לא רק שאתה לא צריך להסביר את זה. אני פעם הקבלתי את זה למשהו והחבר'ה קצת התעצבנו, אבל אני מוכן להקביל את זה שוב לתפילה. מישהו פה עדיין מוטרד בשאלה, איך יכול להיות שאני מתפלל ולא נענה? מישהו מוטרד מהותית, לא? הלוואי, אני אומר לך, אני פתאום גיליתי על עצמי, שכבר הפסקתי להיות מוטרד בזה, כי אני יודע שלא, לא יודע, אבל אני כבר לא מאמין שאם אני אגיד, רפאנו השם ונרפא, אז הלוואי, הלוואי שיש פה מישהו אחר. הלוואי שיש פה מישהו שלא אוהב את המשפט שאני אומר כרגע. אבל זה מה שאמרתי, שאני כבר נשרטתי, אני מעז להגיד נשרטנו, אלא אם כן תגיבו. נשרטתי לגמרי. אני מסתובב בעולם ביחס של איוב וקהלת, וזה בסדר, אני חי איתו. אז לפעמים גם יש לתסכול, אתה צודק, אתה צודק. לא, איוב יותר מתוסכל. קהלת לא מתוסכל. קהלת אדיש לדבר הזה. קהלת אגיד לך, זה העולם, לא נכון, זה העולם. וזה מה שעושה את כל העולם. כן, אבל אנחנו מבינים אחד השני. ואז פתאום, בעקבות המחשבה הזאת, אני לא יודע איך להגיד לכם את זה בצורה יותר מתחכמת. חזרתי לאמונת ממה של התפילה. אני לא יודע מה זה אומר. עד שאלו אותי אם אלקנה יש לך קבלות, לא יודע. אבל התחלתי להפנות את תשומת ליבי גם לדבר הזה. איך יכול להיות? שמרוב העיסוק המורכב, ודאי, פספסתי את ה... לכן כאלה זה נאיבי. טוב, אתם רוצים עוד דוגמה נחמדה? תראו את פרק י' ג' פסוק כ' ד'. ניסיתי לגוון ככה מכל מיני פרטים. פרק י' ג' פסוק כ' ד', תגידו לי מה תעשו עם הפסוק הזה. חוסך שבטו שונא בנו, ואוהבו שחרו מוסר. זה שוב פסוק שמגיע מחדר היועצת. נכון? או ראש הישיבה, או אני לא יודע מה. מה הוא שם לב? משגיח. או משגיח. הוא חוסך שבטו, שונא בנו. מי ששחרו מוסר, אוהב אותו. כן, אבל לפחות יש פה הנהגה. מה? מה תלמד מזה? זה פשוט תמונה. לא, מעולה, לכן זה צילום תמונה. עכשיו, מה תלמד מזה? בוא תגיד לי. לא, זה לא סתם, הרי עכשיו אין מה לעשות, חבר'ה, זה ספר... יאללה. צועק, אני מעניש, כי אכפת לי. יאללה, אז בואו נתחיל לפתוח פה קורס של... בסדר, אבל תשימו לב. אתה צודק, בחרתי שוב, בחרתי גם את הפסוק הזה, כי אנחנו מכירים אותו, ורציתי להראות לכם שצד אחד לפני שאתה אומר הנהגה, תשים לב שיש פה תמונה. חוסך שבטו שונא בנו ואוהבו שחרור מוסר, ולכן מה? ומה זה אומר? ומה זה דורש ממני? ואיך זה חלק מזה? בסדר. אז רק שתשימו לב, ויש עוד דוגמאות למחביר. הלאה, הלאה. עיקרון חמישי. זה כאן פסוק שמוציא שירים. חוסך שבטון בי לחסוך. אוי, בסדר, נכון, נכון. שזה כמובן סוג של התמודדות, נכון? עם הלקח מהפסוק הזה להתחיל לתת פליקים. טוב, הגרד חמישי שרשמתי לכם. הצגת עובדות החיים מכוונות להמציא למתחנך דרכי התמודדות עם מורכבות החיים. וזה בעצם השדה של הסיפור. החיים מאוד מורכבים. גם אישיים, גם חברתיים, גם רגשיים, גם כלכליים, גם רוחניים. תשמע, ידידי, החיים מורכבים. אז בוא ניתן לך כל מיני מבטים. אז הצגת עובדות החיים מכוונות להמציא למתחנך דרכי התמודדות עם מורכבות החיים, ומענה לשאלה, מה יעשה האדם למען ייטב לו. נכון? מה יעשה האדם למען ייטב לו? יהיה חרוץ. מישהו רוצה להעלות איזה ביקורת שיש לו על ההגד הזה? או משהו שמציק לו מההגד הזה? אני, זה תנ״ך, אני לא מבין אתכם. התנ״ך זה צרור עצות לחיים מוצלחים. תן לי ערכים, תן לי עקרונות מוסר. והנה תשימו לב, שגם אם היה נראה לכם אולי פעם מרחוק, שספר משלי הוא ספר של איזה עקרונות ארטילאים כאלה, פתאום מתגלה שלא. הוא קודם כל תועלת לחיים טובים. מה זה חיים טובים? בריאות, פרנסה, זה חיים טובים. חברים, זה העיקרון המוסרי. שמה? שאתה צריך לכוון לחיים טובים. כן, יש בזה משהו... אפשר לפתח את זה לכל ילדים מכיוון של... מה, ממש להעלות את זה... כאילו, בוא נעלה ניצוצות מהבורגנות של פתח תקווה, כאילו מה... לא, יש עוד ערים, לא עולים אליי אלף, אוקיי? מה, תגיד לי, מה? כאילו, אתה צריך, כאילו, להראות את לא, אין לי מה... אל תסגב את עצמך כל היום. יפה, זו אמירה מאוד מאוד יפה. תלך לחיות טובים. נהדר, כלומר, ואז תשימו לב שבמובן הזה, באמת ספר משלי כן חובר לתנ״ך. נראה לכם לדוגמה הכי הכי פשוטה. דיברנו פה על מערכת של שכר ועונש. הרי כולכם יודעים, בואו נחזור למערכת השכר ועונש התורנית, כלומר של התורה התורית. מה השכר שם? גשם.
גשם, תבואה, פרנסה טובה, כן, ניצחון במלחמה, בסדר, פה ושם יהיה פסוקים שקצת ושכנתי בתוככם, או משהו כזה שכאילו, וואו, אבל נכון, העולם התנכי, במובן הזה, ספר משלי הוא ספר תנכי, כי בדיוק הוא לא איזה ספר פילוסופי מנותק מהחיים, הוא ספר של החיים, אז תשימו לב לזה, מכאן האופי התועלתני והמעשי הבולט בקובץ, לצד הראוי המוסרי, כלומר אי אפשר להכחיש שאם יש פה פסוק שאומר לך שצדקה מובילה לטוב, אז אני רוצה שתפנה את תשומת לבך גם למושג הצדקה, וואו, לתת צדקה, ולא רק, זה הדרך שלי לעשות עוד איזה מיליון בעולם. אבל זה צדקה במונח של לתת כסף, כן, לא, לא, זה שאלה תנכית מעניינת במושגים של צדקה וצדק, כלומר שהיום כאילו אנחנו מבינים שצדק זה היושר והמשפט, לזה אתה מתכוון, והדין וצדקה זה המוטיבציה הטובה שלך לתת איזה מטבע לעני. בתנך הצדקה יותר קשור לצדק, אתה צודק. אז זה יושר, בסדר? אז אתה תחיה חיים ישרים והם יהיו חיים טובים. יש בזה ערך מוסרי. הנחת הבסיס היא שבחירת המעשה הנכון והנבון, סופה שתביא מהגמול החיים הטובים, וזה הנאיביות שדיברנו עליה. ישנה הכרה בסיסית ביכולותיו של השכל האנושי להבין את חוקיות החיים, בשונה מקהלת, בשונה מאיוב, אני יכול להבין איך העסק מתנהל, על המורכבות המתגלה בהם, וכך יכול האדם להגיע לגמול הראוי, ופה כבר לא יכולתי לתת דוגמאות, זה מרב הפסוקים. כלומר, זה ממש ההגדרה של מרב הפסוקים שבקובץ שלנו. הלאה. חוכמת הקובץ קשורה בקשר הדוק לאלוהים, ופה אנחנו מכניסים את הקדוש ברוך הוא לסיפור, אך לא זה שמתערב בכוח פעיל וישיר במציאות, אלא בהופעה אימננטית, כלומר פנימית, כחלק מיסוד הקיום. מה שנקרא אצלנו, הגמול תמון במעשה עצמו, ונביא את הדוגמה המטופשת ביותר שכולכם מכירים, אם אני אבא שלך ודורש ממך לסדר את החדר, הגמול זה לא שנותן לך את המפתחות של האוטו אחר כך, אלא שהחדר שלך מסודר. בסדר? אז זה קלאסי. בוא נראה דוגמה, פרק י' פסוק ו'. תפתחו איתי. מה? צדיק לעולם בלימות. כי הוא מתנהג לחיים נכונים. לא כי יש פה איזה סוכריה שהוא מקבל מאלוהים. פרק י' פסוק ו', ביראת אדוני מבטח עוז, ולבניו יהיה מחסה. כלומר, אדם שבוטח באלוהים, החיים שלו יציבים. הוא ובניו. פסוק כ"ז, יראת אדוני מקור חיים, לסור ממוקשי מוות. אז הנה עוד דוגמה, וכן הלאה וכן הלאה. מה אתם אומרים על פרק ט"ו פסוק ג', תרדו קצת למטה בשורות, פרק ט"ו פסוק ג', בכל מקום עיני אדוני צופות רעים וטובים. הנה אני מסתובב בעולם ומאמין, מה מה? מי מלא, למה? לא הבנתי. כן, לא, אבל לא, אבל נעשה פה חיבור בין הפסוקים. הקדוש ברוך, כי אמרתי, טענתי טענה, החוכמה קשורה לאלוהים, אבל לא אלוהים שמצ'פר אותך באופן חיצוני, אלא, תשמע, זה החיים הנכונים פשוט. כך הקדוש ברוך הוא, זה חוקיות, הייתי כמעט אומר, חוקיות החיים האנושיים. כמו שאנחנו מדברים לפעמים על חוקיות הטבע, שזה משהו אימננטי, הנה חוקיות החיים האנושיים. והטענה האחרונה שאני רוצה להגיד על הקובץ הזה, גיבורי הקובץ הם צמדים, שני הצמדים, צדיק מול רשע וחכם מול כסיל, וכמובן, כמו שראיתי לכם אלף פעם, הצמדים חופפים. החכם נוהג בצדק ויושר, והכסיל באיוולת ורשע. בואו ניתן דוגמה את השנייה, תראו את השנייה, פרק י' ג' פסוק כ'. הולך את חכמים יחכם, ורועה כסילים ירוע. יש פה גם משחק מילים, כמובן, בסדר, מי שהולך עם חכמים יהיה חכם, לעומת זאת, מי שהולך עם כסילים, לא נהיה טיפש, אלא נהיה רע. כי החכם והצדיק הם כיוון אחד, והרע והטיפש הם כיוון שני. זהו, זה לדעתי הטענות העקרוניות, היסודיות, שדרכם אפשר לבחון את קובץ בית. הערות, שאלות, טענות? כן. יכול להיות שחוסך שלטון שונא פרו זה, כאילו, זה מפגש שזה שלמה אומר את זה, זה כבר מפגש על... איזה דמויות הוא מכיר, ראשון מדבר על עצמו, שהוא מדבר על אבא שלו, ועל אבא שלו. יפה מאוד, אחיות, נגיד האחים שלו. כן, אדוניה, אבשלום. יש גם את אמא שלו שכתוב בסוף שאשר סרטון. אז זהו, אז אני, נכון, דיברנו על זה שיכול להיות שמתגנב בספר משלי גם, נו, עובדות אוטוביוגרפיות של שלמה, דיברנו על פרק ד' אם אתם זוכרים, שפתאום הוא מספר על עצמו בתור ילד, זה ההפטרה של פרשת שבוע. מה נה?
טוב, עד כאן אמירה אחת שאני רוצה שנלך איתה בלימוד הקובץ. ועכשיו תהפכו בבקשה את העמוד. ובואו קצת נצלול לתחום עקרוני יותר. עכשיו אני מזכיר לכם שאני כל פעם מנסה לשמור פה על איזון, לא להפוך את ספר משלי לספר מוסר ומחשבה, אלא כל הזמן להחזיר אותו חזרה לתנך. אבל מדי פעם אין מה לעשות, צריך לעשות את ההבלכות האלה, אז הנה דוגמה. אני למשל גלגלתי בראש שתי אמירות מעניינות על יחס למוסר וערכים, כי ראינו שזה קובץ ב', זה הפינג פונגים פה עם כל הפסוקים. אז בחרתי בשני קטעים שתוקפים את הנושא משני כיוונים הפוכים, תגידו לי מה דעתכם. קטע אחד בחרתי של הרב קוק ממוסר הקודש. השכל והמוסר אינם אורגנים שונים. כן, הצדיק, סליחה, החכם והצדיק הולכים ביחד. שרק על ידי אמצעיים צריכים הם להיות מחוברים זה עם זה. לא, זה הולך ביחד. החכם הוא הצדיק. נשמה אחת, עצם אחד הוא, ושמרתם ועשיתם, כי חוכמתכם ובינתכם. ואותה האחדות של החוכמה והמוסר מורה, שהצד השני גם נכון, שכל החשכה מוסרית היא בעצמה החשכה שכלית. כן, כמו שהצדיק הולך עם הטוב, הולך עם החכם, הרשע הולך עם ההחשכה השכלית. נגיד ככה אנחנו, נכון, איך אנחנו מפענחים עבירות? מה ההגדרה הרשמית של חז"ל לעבירות שמתפלקות לנו? נכנס בנו, נכנסה בנו רוח שטות. נכון, כמו יש קשר בין התנהלות הקוגניטיבית לבין ההתנהלות בפועל. לא תוכל להיות מושלמת בשום התגברות שכלית שבעולם. זה לא יעזור, שאתה תהיה המון המון מאוד חכם, כלומר משהו חסר שם. באותה הפינה שהרשעה מונחת שמה, שם האיוולת שוכנת. ובאותם החיים שפגימה רוחנית שוכנת, אין, אז זיו האלוהים מתגלה כל עיקר. שכינתה לא שריה, שכינה לא שורה, באתר פגום. על כן, ופה אנחנו חוזרים קצת לאורות התשובה, התשובה מכל חטא, כלומר התיקון המוסרי של האדם, הוא תמיד תנאי עיקרי בתכונת חוכמת ישראל. כלומר זה לא שהתיקון המוסרי והפיכתנו חזרה לצדיקים זה דבר מגניב ויראת אלוהים, לא. זה גם, יש איזה איזשהו קשר לדרך התבוננות על החיים. נראה לי שזה דרך נכונה לקרוא את קובץ ב' על העצמדים האלה. מצד שני, ישעיהו ליבוביץ'. בסדר, אנחנו במחקר, כל בסדר. ערכים אינן קטגוריות של חשיבה רציונלית. כלומר, הוא מפריד פה, שימו לב, בין החשיבה הרציונלית לבין מושג הערכים. ולא ניתן לגוזרם מההכרח שבמציאות או בהיגיון. כלומר, זה שאני מסתובב בעולם ומצלם סיטואציות ומבין אותם הגיונית, אין לזה שום קשר להכרעות ערכיות שאני מכריע. משום שאין הם שייכים לתחום הקוגניטיבי, אלא לתחום הקוניטיבי, כלומר הרצון של תודעת האדם. למרות שיכול להיות שאני אצלם לכם כל מיני דברים במציאות, ואני אוכיח לכם שעדיף להיות אדם רמאי, יכול להיות שאתם תחליטו באיזה שיגעון שיש לכם להיות אדם ישר. למה תחליטו להיות אדם ישר? כי נכון. כי ככה. מה זה כי נכון? באיזה מובן נכון? במובן שזה לא צילום מציאות... יפה, כי נכון, כי אתה בחרת שזה הדבר הנכון. עכשיו, זה התשובה שלו. אתם מכירים את הספר הזה? רגע, יש לו ספר, אני תמיד אומר, זה הספר שמי שרוצה להתחיל להיכנס לעולם של ליבוביץ' הכי קל להיכנס דרכו, זה אשות. בסדר? איגרות. מכתבים. רציתי לשאול אותך, מכירים את הספר הזה? זה יצא לו מזמן במהדורה אחת. ילד שואל אותו למה להיות הגון. בסדר? זה בעצם חלק מהמענה שלו לילד, למה להיות הגון. אז הוא עונה לו, באמת, אין למה, ככה, כי בחרתי בזה. כן. הם אינם מעוגנים במציאות שאנו מכירים בתפיסתנו הישירה או במחקרנו המדעי. ולכן, אם אני הולך עם ליבוביץ', תמיד מצחיק אותי שרוצים להוכיח, נגיד, בטוח עשיתם על זה פעולות, סמינריונים, שהאנשים העשירים הם לא מאושרים. רוצה לכם לעשות... עכשיו, בתור סמינריון, שהייתי מעביר סמינריונים, כל כתבה שהראתה את הדבר הזה, חגגנו עליה. הנה עוד פעם הכחנו, שאיזה כוכבת הוליוודית עשירה, אומרת שהחיים שלה אומללים. הנה, ובאמת כאילו קפצנו למציאה הזאת, אבל איכשהו זה נראה לי, לא מספיק משכנע אנשים לא לחלום לזכות בלוט. ערכים הם דברים שאדם אינו צריך להם, באותו מובן של צריך,
שבפסוקים, כלומר באמירות, על אודות הטבע, ערכים אינם ישים כשלעצמם, אובייקטיביים, אלא מוצרים של תודעתו של האדם, ולא של זו שכוללת את תכנים מן העולם, אלא בדיוק הפוך, שזו שמכוונת כלפי העולם. זאת אומרת, גם אם העולם מתנהל בצורה כזאת, אני בוחר להתנהל אחרת. הכרעה ערכית אינה מתחייבת מן המידע שהאדם משיג ממסגרתו הקיומית מן העולם, אלא היא נובעת מרצונו, מרצון שהוא מודע לו, למד אותו, הפנים אותו, קיבל אותו במסורת, מאמין בו, שלא כהכרה מדעית הבא מן המידע למציאות שהיא חסרת מגמה והיא כפויה לאדם, אין מה לעשות, זה ההוכחה, המכיר אותה. ואני מרגיש ש... מה, מה? באיזה מובן זה לא הפוך, תגיד? הרב קוק לא אמר, שאתה מסתכל על המציאות וזה, הוא אמר, שאין ניתוק בין המוסר של מה שנכון לעשות, כן, לבין מה נכון, בסדר. אבל אתה צודק, אתה צודק שאפשר, אפשר לעשות פה פלפול ברב קוק, כלומר זה מזמן אפילו מחשבה שכזאת. בכל זאת, שתי הקטעים האלה שפכו לי עוד אור על קובץ ב', על ההיגדים האלה שאנחנו לומדים. מה הם? האם באמת אני אמור לילד מהם עקרונות ערכיים, ובשביל זה יש את ספר משלי, וזה נגיד יותר אני הולך לכיוון של הרב קוק, או לא? או לא, ספר משלי בא לתת איזשהו מוסר תועלתני לאדם איך לחיות נכון, תכריע אם להרביץ לבן שלך או לא להרביץ לבן שלך, זה הכרעה ערכית. אוקיי. ועדיין לא הייתי רגוע. עדיין לא הייתי רגוע באמירה כלפי הקובץ הזה, ולכן בחרתי בקטע שלישי, שזה בעצם רצף של קטעים, שממש ממש הכניס אותי לסיפור. וזה המהר"ל מפראג. אני לא, יוצא לכם לא קצת מהר"ל? יש, מה, עצמאית כזה, נכון, אין פה. אני בזיכרון שלי, מהר"ל היה כאילו החוויה פתאום להכיר משהו שנגיד בתור תיכוניסט לא הכרתי. הרב קוק, הכרתי בתור תיכוניסט, רמב"ם, כלומר, תנ"ך, כל מקצועות הלימוד שפתאום פגשתי בשיעור א' בישיבה, בעצם כבר הכרתי את זה בקטנה, כן, אבל... ופתאום גיליתי מדף שלם של מהר"ל מפראג. מי זה? מה זה? ופשוט שאב אותי לתוכו. וזה, אני לא אהבתי, לא למדתי הרבה בחברותות. אבל תמיד הייתה לי חברותה במהר"ל, כאילו מישהו צעיר יותר שלמדנו ביחד מהר"ל. ומהר"ל מפראג יש לו צמד כרכים שנקרא נתיבות עולם, שזה בעצם המסילת ישרים של המהר"ל. כן, כאילו זה שני הכרכים, נתיבות עולם, שעוסקים בצורת ההתנהגות. ודרך לימוד ספר משלי פתאום גיליתי, שכל נתיב, יש לו למד בין נתיבים, כן, כמו נתיבות חוכמה, כל נתיב מתחיל בדרך כלל בפסוק מספר משלי. אז הנה עוד דרך, ורוב הפסוקים זה מקובץ ב'. הנה עוד דרך לאפיין את הקובץ. ושימו לב מה נראה אם תעלו על הרעיון. וממש ליקטתי לכם פה ממגוון של נתיבות. אז המהר"ל מפראג הקדמה. בספר משלי, פרק י' ב', הקובץ שלנו. באורח צדקה חיים, ודרך נתיבה, על מוות. תסבירו. מי שהולך בדרך של הצדקה, יש לו חיים. נכון, מי שעושה צדקה הולך בדרך החיים, לעומת זאת, לא, לא לעומת זאת, סליחה, ודרך נתיבה, מי שהולך בנתיב של הצדקה, לא על מוות. כלומר, זה פסוק, לא, זה פסוק נרדף, לא מנוגד. האומנם? עכשיו, זו השאלה של קהלת, נכון? להגיד האומנם זה קהלת. המהר"ל, כנאמן לספר משלי, יגיד, לא רק ככה זה, אלא ככה זה. זה החוק שאלוהים ברא בעולם האנושי. בואו נקרא. שלמה עליו השלום רצה לומר, כאשר עושה האדם צדקה, יש לו חיים. למה? מפני כי עיקר הצדקה שנותן חיים לעני, נכון? זה הרעיון של לתת צדקה. לא מה של צדק פה. וכמו שהוא מחיה עני, בשביל זה ראוי אל חיים גם כן. ופתאום אני גיליתי את המילה המנחה בהסברים של המהר"ל. ראוי. מה זאת אומרת שאדם שנותן צדקה ומחיה את העני הוא ראוי אל החיים? מה זה ראוי אל החיים? אז אני מבין כמו שאמרתי לכם, שהמהר"ל מסתובב בעולם ואומר, הנה יש פה חוקיות שככה העולם מתנהל. כמו שיש חוקי טבע, יש ראוי. ראוי שככה העולם מתנהל. זה כבר יהיה עיבוד של המושג כדי להתאים אותו לסיטואציות שלא בדיוק אנחנו רואים שזה עובד. בסדר.
גם, אני גם יכול להסתובב בתוך תחושה שיש הבדל בין חוקי טבע לבין עולם מוסרי ורוחני. לכן אני תמיד מתעצבן, אני אגיד רגע משהו בסוגריים, תגידו לי שוב מה דעתכם. שרוצים להוכיח לנו שעולם רוחני עובד וכאילו מביאים הוכחות מעולם הטבע. כמו למשל, אני אתן לכם דוגמה, טעמי מצוות. מה, נכון שיש איזה מין תפיסה כזאת של אנשים דתיים אמורים לקיים מצוות בלי טעמי מצוות, נכון? כי אתה עושה את זה כעבד השם בצורה שרירותית ואי אפשר בכלל להבין את טעמי המצוות. מאוד מרגיז אותי. כי אני מבין שכל המצוות יש להם תפקיד מחנך. אני אמור, יכול להיות שאני לא אבין את הכל, אבל לא יכול להיות שאני לא אעסוק בשאלה. כמובן, אני לא אתנה את המעשה שלי בהבנה. אבל לא יכול להיות שאני אקדש פה עולם דתי שבהגדרה, בהגדרה חווה את המצוות כמשהו שרירותי. ואז אני מתחיל לדבר, להתווכח על זה, ואז אומרים, סליחה, שאתה לוקח תרופה, אתה מבין איך היא עובדת? אתה מבין את המרכיבים שלה? אם אתה לא תביא את המרכיבים שלה, אתה לוקח תרופה וזה עובד. אז אותו דבר, תעשה מצוות וזה יעבוד. מעצבן אותי. לא, אבל... רגע, זה, אני אגיד למה, ואז זה השלב הראשון. רגע, זה מעצבן אותי. כי זה מעצבן אותי, כי זה אומר שהמעשים הרוחניים עובדים שרירותית. לא מאמין בזה. אני מאמין שמעשים רוחניים עובדים אם הם מלווים בכוונה, בתודעה. בוא תגיד. אני חושב שכן, אנחנו צריכים קודם כל נעשה ונשמע. כן, אבל אני, הוויכוח הוא לא... אתה בצורה צדדית שאנחנו לא מתנים את המעשים כן, שלנו. אז אתה צודק. אז אתה אומר שהרבה פעמים עיקר הוויכוח הוא כי הם שומעים שאני מתנה. אני כן, זה מצויה אם אני רוצה להיות רופא, ואני לוקח את התרופה לפני שאני מבין, ואז אני מנסה להבין איך התרופה עובדת. ואני מבין שיש תמיד לאן להשתפר, ועובדה שיש מלא ספרים של טעמי המצוות. עכשיו, איך הם יכולים לעשות ספרים כאלה, אסור איזה... אבל אתה נהדר, יש פער בין הספרים לבין האנשים, לבין הנורמה הדתית, אבל בסדר. אני מאוד מבין אותך, כי כמו שאמרת לי, אני אגיד לך, הנה, גם אתה לא עצרת בלקיחת התרופה, אלא אמרת, ותהיה רופא או רוקח ותבין את ה... אז אני רוצה להיות אדם דתי כזה. מקבל. אז בקיצור, אז זה הראוי הזה. אז הראוי הזה של המהר"ל מחזיר אותי, הנה ההתנהלות, זה העולם. טוב, אז הנה דוגמה אחת. רגע, נגמור את הפסקה הזאת. כי המוות הוא כאשר יוצא חוץ מן היושר, נכון? זה המובן של מוות. הגוף מאבד את האיזון שלו. והוא נוטה לקצה, ואז יגיע לו הקצה גם כן, והוא מוות, וכאשר נשאר בנתיב, לא יגיע לו מוות. ואז תגידו, רגע, אבל אנחנו מכירים מספיק אנשים שנתנו צדקה, ובכל זאת הלכו לעולמם. זה, אבל זה שאלות מספר איוב, או פועל. הלאה, נתיב גמילות חסדים. ספר משלי, אני לא כל פעם שולח אתכם לתנך, כי ציטטתי את כל הפסוקים. בספר משלי פרק ט"ז, בחסד ואמת יכופר אבון. שלמה המלך רצה לומר, כי מי שעושה גמילות חסדים לבני אדם, ראוי, שמתם לב, זו המילה הזאת חוזרת, ראוי שיהיה השם יתברך עושה איתו גם כן חסד, לכפר אבונותיו, ואין מדקדק עמו במה שעשה מן החטאים, כי כך היא עמידה, ראוי, שמי שעושה לפנים משורת הדין, גם כן העולם שלו עושים עמו גם כן לפנים משורת הדין. הלאה, נתיב הצדקה. בספר משלי, בקובץ שלנו, רודף צדקה וחסד, ימצא חיים צדקה וכבוד. אמר לשון רודף, כי יש לאדם לרדוף אחר הצדקה והחסד, ואמר ימצא חיים, ודבר זה תמצא בכל מקום שיש עם הצדקה חיים, כבר ראינו את זה, והדעת מחייב דבר זה. הדעת מחייב דבר זה. כי הצדקה שהוא משפיע לעני לאחיותו הוא עצם החיים, ולכן מי שנותן צדקה גם כן ראוי לו החיים וגם כבוד, כי דבר זה גם כן בשביל מידת הצדקה ראוי שימצא כבוד. הלאה, נתיב השלום. בספר משלי, בקובץ שלנו, מרמה בלב חורשי רע ולא יועצי, סליחה על הקלדה המוצחיקה, ולא יועצי שלום שמחה. תסבירו. חורשי רע יובילו לרמאות ולפגיעה בין אדם לזולת, לעומת זאת, אדם שהוא יועץ שלום, מביא לשמחה. וואו, שוס. כי ליועצי שלום ראוי אליהם השמחה, כאשר השלום הוא השלמות. אתם מכירים את כל הדרשות, וכמו שהתבאר עוד איך השלום הוא שלמות, והכל הוא נתון המציאות אל הכל, הלאה. נתיב הצניעות, בספר משלי, פרק שלנו. בזדון ויבוא קלון ואת צנועים חוכמה. כלומר, זדון הולך עם קלון,
באיזה מובן קלון פה? שקלון זה ההפך מצנויות. בסדר? כלומר, מי שעושה דברים במזיד, הוא זוכה לקלון, לבושה, לחוסר צניעות. לעומת זאת, אדם חכם, אדם צנוע, חכם. שלמה המלך רצה לומר, כי אם הזדון, דהיינו מי שאינו צנוע והוא נקרא זדון, הוא מבין קצת אחרת ההקבלה, שימו לב, שאין לו בושה להיות מתפעל מן הבריות, וזה נקרא זדון לב, וכאשר האדם הוא כך, בא קלון וחרפה אליו, כפי מידתו אשר נמשך אחריו, שהוא רחוק מן הכבוד, ולפיכך ויבוא קלון. ועת צנועים חוכמה, כי מי שהוא בצניעות, נמשך אחריו החוכמה, כי החוכמה ראוי לה צניעות. עכשיו תנסו לתרגם את זה למושגים פסיכולוגיים, לצורת הלימוד שלנו, שלכם, של כל אחד פה. שני האחרונים, אם זה נסיים היום, נתיב הצדק בפרק שלנו קראנו, כעבור סופה ואין רשע, וצדיק יסוד עולם. מה הפשט של המושג צדיק יסוד עולם? עולם מחזיק אותו. הוא מחזיק את העולם. כלומר, לעומת הסופה שמעיפה את הרשע, הצדיק יציב. שלמה המלך עליו השלום רצה לומר, כי הדבר שהוא יוצא מן הראוי, כמו הרשע יוצא ברשעתו מן המיצוע, ולכן זה סופה, הפוך מהצדיק, שהוא נקרא צדיק, כי הוא הולך בדרך של צדק ויושר, והוא יציב. והקטע האחרון האהוב עליי במיוחד, נתיב לב טוב. פה אני תמיד מסתבך עם הקריאה, אז אתם כן מוזמנים לפתוח, ובזה נסיים. ספר משלי פרק אף ב' פסוק י' א', בסדר? פרק אף ב' פסוק י' א', אוהב טהור לב, חן שפתיו, ראהו מלך. תסבירו. אוהב טהור לב, חן שפתיו, ראהו מלך. אז אני מבין שההבנה הוא, מי שהוא טהור לב, הוא אהוב, בדיוק. כן? מי שיש חן על שפתיו, המלך חבר שלו. עכשיו זה צילום של תמונה, מה אני לומד מזה? בוא נראה את המהר"ל. לב טוב. אוהב טהור לב, חן שפתיו, ראהו מלך. שלמה המלך רצה לומר, כי מי שהוא טהור לב, וזה מי שיש לו לב טוב, נקרא טהור לב, ולא אמר לב טוב, כי לב טוב משמע, כאשר יש לו רק לב טוב, ואילו טהור לב, שליבו טהור גם אל השם יתברך, גם אל בני אדם, וגם אל השם יתברך. ולכך אמר, מי שיש לו טהור לב, הוא אהוב למעלה ונחמד למטה, כי אוהב טהור לב. רצה לומר, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. מה עושה פה המהר"ל, שקצת שכחנו שזה ספר משלי? משל, בדיוק. הוא מחזיר אותנו למשל. ואמר כי נחמד למטה גם כן, עד כי אכן הוא על שפתיו, והמלך נשא ראהו. והרי אין דבר יותר מזה עד שאהוב למעלה ונחמד למטה, וראוי לזה מי שיש לו טהור לב, שהוא טוב לשמיים וטוב לבריות. עכשיו, אני בכוונה גמרתי בזה, כי הוא החזיר אותי לעולם הערכי. כלומר, אם עד עכשיו זה היה כל כך מדעי, אפילו בלשון של המהר"ל, הפסקה הזאת מחזירה אותי לא להיכנע רק לסיפור התועלתני, אלא לחזור שנייה, רגע, כן, יש פה עולם ערכי שאני בוחר בו, וגם העולם הערכי שאני בוחר, קצת שונה מלייבוביץ', אתם מבינים, זה מאוד מטריד אותי. גם העולם הערכי שאני בוחר בו, אני חושב שהוא נכון, והוא ינהל חיים ראויים, גם כלפי אלוהים וגם כלפי אדם. זהו, בסדר, עד כאן דרך אחת להביט על הפתגמים המשולבים של ספר משלי. עכשיו תראו כמה כבדות עכשיו, תדמיינו לכם שהיינו קוראים פסוק פסוק, אוקיי? אבל זה דרך אחת לנסות להתבונן. עכשיו אני מזמין אתכם, באמת, עד שבוע הבא אפילו, תשבו על הפרק הזה, תבחרו, תעשו לעצמכם תרגיל, קחו פרק אחד מתוך קובץ ב' ותנסו להכיר אותו, כי אני שבוע הבא בעזרת השם נמשיך לעסוק שוב בעוד דרך להתבונן על הפסוקים של קובץ ב'. תודה, שלום, עד כאן להיום.